should have gone with. They're ahead of us. Alon Mizrahi קובע את השער הראשון במשחק. איברהים בא, מספר 13. יוצא לדרך. ומסירה כפולה, מנסה להיכנס. וזה שער. הילוך מהיר של מילאן. מציע לחתוך את הידה בדרך המרכז. ואחרי כל כך הרבה ניסיונות, איברהים בא, מצליח לכבוש ולהשוות. והקבוצות יצטרכו להיערך לבעיטות מ-11 מטר. מרסל דסאי מוכן לבעוט את הכדור הבא. ועוואד עוצר! גיבור היום הוא דודו עוואד. אדורן קייסי. אדורן קייסי! גבול! גבירותיי ורבותיי, נבחרת חיפה מנצחת את מילאן בבעיטות אחרי 4-3 ואחרי 1-1 בתום 90 הדרגה. אופמן, רוצים להודות לאנשי אופקים.